בעזרת השם אנחנו נמצאים בשבוע שנקרא יסוד, ומידת היסוד צריכה ביור. אתם יודעים, כששניים נפרדים בשביל שיהיה להם מציאות שלמה, שמתחברו, כל אחד חייב לפנות מקום אחד לשני, להכניס כמו שתי קורות, שאתה רוצה לשים אותם שהם יהיו קורה אחת, אז צריך שקורה אחת יהיה לה חור, וקורה שנייה יהיה לה מקום להכניס. חיבור מלא, חיבור שלם, טוב, יוצר מציאות שלמה. שיש בכל אחד חלק ממציאותו של עצמו, שהוא צריך את השני, אז הוא יכול להתחבר לשני. אם השני הוא רק נספח, אז אומרים על זה ספחה, הצרת, יכול להיות רק בעיות לשני גם אם הוא, אבל אם הוא מתחבר עם השני, אז את החלק, את הדבר הזה, וזה הדבר שנקרא שלמות. המידה הזאת של החיבור נקראת הוד. הוד. כשאדם מודה, אדם מודה בדעתו, אדם נכנע, אז יש מציאות שנוכל להיכנס אליו ללב, שהוא מודה. יש עוד דבר שהוא חלק מהאדם, והדבר הזה נקרא יסוד. לזה אני צריך לבאר היום. אתם יודעים שהולכים לבנות בניין. הבניין עצמו הוא לא מחובר לקרקע, נכון? הוא, ככה כתוב בהלכה, שהבניין עצמו הוא לא מחובר לקרקע. מי מחבר אותו לקרקע שיש למות? צריך פה יסוד. היסוד הוא דבר שהוא מחובר לקרקע, זאת אומרת הקרקע מאפשרת דרך היסוד קיום לבניין. צריך משהו לחבר את עצמי אליו שאני אוכל להיות בניין. זה מציאות שלמה לעצמה. בשביל שיהיה בניין אז צריך שיהיה דבר שנקרא יסוד, שהוא יהיה חלק ממני, אני אכניס אותו אליי, הוא יהיה חלק ממני, ואז אני אוכל לבנות בניין. מערכת הרצון, מערכת היחס, מערכת הרצון זה נמצא בחמש מידות שאמרנו. אני רוצה, עוד אני מודה, כל המידות האלה זה מידות של רצון, של כיסופים, של מהלכים. אבל היסוד, עכשיו אנחנו בשבוע שנגמר הכיסופים והרצונות והדברים. עכשיו תכלס, הולכים לקבל תורה. עכשיו אנחנו צריכים איזשהו יסוד, איזשהו מערכת של יחס, שיהיה לנו אפשרות לקבל את התורה, שיהיה לנו אפשרות, שיהיה לנו קשר עם הבורא. וזה היסוד, זה היסוד, מערכת של יחס. מערכת של יחס בינינו לבין הבורא זה נקרא מתן תורה, נקרא ביום חתונתו. זה מערכת של יחס, של חיבור של איש ואישה. ככה חז"ל אמרו לנו מה זה מתן תורה. מכל הצדדים, מכל הבחינות, שיר השירים, כל שיר השירים כמעט כולו מדבר על מתן תורה. ישקד לי משקוד פיהו. הרצון שלי להיות, אנחנו מתגעגעים לזה. אנחנו מבינים שזה הכרחי. אנחנו מבינים שאנחנו צריכים שיהיה לנו בסיס. אתם יודעים, אם אין לנו יחס שלם עם התורה, אז אין לנו קשר שלם איתה. מערכת היחס היא נקראת היסוד. רש"י אומר במסכת יבמות של יחסים בין קרובות, אפילו שהן קרובות אחת לשנייה, הן שונות אחת לשנייה. למה? כי היא נקראת צרתה. למה? בגלל שהם לא בנו לעצמם מערכת של יחס. הם לא רואים את עצמם קשר אחד. לכן, אתם יודעים, יש בגמרא מחלוקת, כמה עם הפנים לפנים, כן לב האדם לאדם. רבי יהודה חולק, הוא אומר שזה מדבר על דברי תורה כתיב. כמה שאני משקיע, כמה שאני מראה פנים לתורה, התורה מראה פנים לי. כמה שאני, לא מדובר פה בהשקעה, כמה שתעמל, תתקבל, לא. זה מדובר פה על מערכת קצת יותר עמוקה, מערכת של יחס, מערכת של פנים.
פנים, פנים בפנים. אומר שם רש"י, ככה אני מקבל יחס מהתורה. לבך עומד לך להעמיד את הגרסה של התורה. זה מערכת יותר. כמו כפי הפנים והלב שאתה נותן כלפי התורה, ככה התורה נותנת לך את הפנים ואת הלב שלה. שמו רש"י בסנהדרין, תראו איזה יופי. כתוב במשלי, נפש עמל, עמלה לו, כי כף עליו פיו. הוא עמל במקום הזה, והתורה עמלת לו במקום אחר. רש"י אומר, עמלת לו, תשמעו טוב, איזה מערכת של יחס, תראו מה זה, זה יופי. שמחזרת עליו, ומבקשת מעת קונה למסור לו טעמי תורה וסתרע. וכל כך למה? כי יקף עליו פיו. התורה, כי יקף עליו פיו על דברי תורה. כמה שהוא רוצה יותר להתחבר לתורה, כמה שהוא מחזר יותר על התורה, כמה שהוא מראה פנים יותר לתורה, התורה נותנת לו, מתרוצצת אליו. היא משפילה את עצמה אליו ומבקשת מעת קונה שיגלה לו טעמי תורה. תראו מה התורה עושה פה בשבילך עכשיו. יש כאן מערכת של יחס בין איש לאישה. אתם יודעים, זה מערכת של יחד. לא מצאנו שום דבר בעולם לדבר כזה. כל מערכת למידה בעולם, כל דבר שהוא לומד בעולם, אין לו חיבור כזה. אין לו מציאות של קשר. הוא לא מתחבר לשום דבר, אין שום חיבור. כתוב בשבת פרק אבונה, אנוכי השם אלוהיך, אנוכי נוטריקון, אנה נפשי כתיבת יאיבת. אני את עצמי כתבתי והבאתי לך. מתן תורה, זה מתן תורה. כל מי שלומד תורה, כמו שלומדים דבר אחר, אז הוא לא המשך של מעמד הר סיני. מעמד הר סיני זה אותו המשך של קשר בין איש לאישה. אותו המשך. והתורה, וזה נקרא ברית. יסוד, יסוד זה הברית. גם זה נקרא ברית. עשרת הדיברות זה ברית. הלוחות נקראים לוחות הברית. למדו חכמים, כל ברית תהיה, איזה שהיא תהיה, כולה שייכת למידה של יחס, של יסוד, של חיבור. המושג ברית עצמו כולל את העניין של היסוד. תראו מלאכי, איך הוא כותב, הנביא טוען כנגד, עומד, העיד ביני ובינך ובין אשת נעוריך, אישה, אתה בגעת בה, וחברתך היא, ואשת בריתך. זה המשל בינינו לבין הקדוש ברוך הוא, כמו משל בין איש לאישה. זה חיבור. להודות אנחנו יודעים להודות, לרצות אנחנו יודעים לרצות, אבל למעשה מה אנחנו צריכים לעשות בשבוע הזה, שהוא שבוע שהוא לפני מתן תורה? מה אנחנו צריכים לעשות? מה למעשה שאנחנו צריכים לעשות? אז קודם כל נראה מה הרווחים, מזה נדע מה החובה שלנו. קודם כל נדע מה השם נותן לנו. חוץ מרש"י שהקראנו מקודם, שהתורה מחזרת לבקש ולתת לך תורה מעת קונה, חוץ מזה מה עוד מרוויחים? אתם יודעים, אדם, מה שהוא משיג הוא מתאמץ. אם הוא לומד תורה, ידו בתורה, מה שהוא משיג בחיים בכלל, זה, מה שהוא משיג זה דבר מאוד מוגבל, מאוד מצומצם, מאוד קטן. מה אנחנו, לאן אנחנו כבר יכולים להגיע? לאן יכולים כבר להגיע? אפילו יחיה אדם 1,000 שנים, 2,000 שנה. מה מדובר פה? התורה ארוכה מארץ מידה, רחבה מיני ים. מה שלא תעשה, כמה אתה כבר יכול להשיג? רק מתוך מערכת יחס כזאת, כל בן תורה יכול להשיג דברים שהם לא קשורים למערכת שהוא יכול להשיג.
זה מערכת אחרת לגמרי של יחס. כל אדם שלומד תורה צריך ללמוד מתוך פעולה של שייכות לתורה, באופן כזה שאנחנו נמצאים איתה ביחד, כמו בעל ואישה. ראיתי באיזה ספר, ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו, לא כמעשה מצרים אשר ישבתם בה. הייתי ספר שהוא כותב על זה, שבמצרים, מצרים, כל מצרים מים היו שטופי זימה, עריות, חשק לעריות. כל מצרים זה מה שהיא הייתה. ואנחנו, עם ישראל, אומר הספר הזה שם, שאת כל החשק לתאווה כזאת, אנחנו צריכים לעשות את זה לחשק ללמוד את התורה. עם אותו חשק. עם אותו חשק. למה? התורה זה מערכת של יחס, מערכת של אהבה, מערכת. לא קראת הקדוש ברוך הוא ברית עם ישראל אלא על התורה שבעל פה. למה? התורה שבעל פה, כי הקף עליי פיהו, אני מתחבר כל כולי לתורה, כל עצמי. זה מערכת של קשר, זה מערכת של חיים. כתוב, מיום שחרב את המקדש, אף על פי שנבואה נתלה מן הנביאים, מן החכמים היא לא נתלה. למה? אומר הרמב״ם, חכמים שיודעים את האמת ברוח קודשם. הברית שנחרטה עם דברים של פעל פה, כל מי שהוא חכם, כל מי שהוא נכנס יותר לתורה, זה מאפשר לו להגיע למערכת אחרת של תפיסה. מגלים אליו דברים, התורה רצה לגלות לו דברים, רצה לגלות לו נבואות, רצה לגלות לו מעט קונה. זה חסרה אותו, התורה חסרה אותנו, מחפשת אותנו, רוצה לגלות לנו, לגלות לנו תורה, התורה בעצמה. ומצידנו, המקביל הזה לצידנו, זה לא רצון בלבד, זה תפיסה, זה תחושה חריפה מאוד, תחושה שאנחנו חסרים תורה, אנחנו לא יכולים בלי תורה, לא יכולים. הרמב״ם כותב, רב שגלה לעיר מקלט, מגלים את תלמידיו איתו. תלמיד שגלה לעיר מקלט, מגלים את רבו איתו. למה? כל מי שמרגיש, כל מי שחי, שאין אפשרות אחרת. התורה זה לא תוספת בחיים, התורה זה המציאות של החיים. התורה זה, המידה הזאת היא מגלה לנו אפשרות שאין אפשרות בלי תורה. אין חיים בלי תורה, אין מציאות של קיום בלי תורה. זו מערכת היסוד. זאת הברית. הברית צריכה לגרום לנו שהיא תהיה התורה חסרה לנו. מצידנו אנחנו מצרפים אותה לעצמנו. שיהיה בעניין, אני צריך יסוד, שאני צריך לצרף משהו לעצמי. תראו עד איפה הדברים מגיעים. המשנה כותבת, כל השוכח דבר אחד מתלמודו, מעלה עליו הכתול, כאילו התחייב בנפשו. מה זה כאילו התחייב בנפשו? שכתוב בפסוק, רק ישמר לך ושמור נפשך מאוד, פן תשכח את הדברים אשר ראו עיניך, ופן יסורו מלבבך, והודעת לבניך ובני בניך יום אשר עמדת לפני השם אלוהיך בחורב. שמור על חייך, התורה אומרת. התורה זה החיים, שמור עליה. מתחייב בנפשו. התורה זה לא איזה לימודים, התורה זה קשר של החיים שלנו, זה המציאות של החיים שלנו. הרמב״ם אומר שנהיה עינינו וליבנו צריכים להיות שם כל הימים, שכל היום עינינו וליבנו יהיו על אותו יום של מתן תורה. פן תשכח את הדברים אשר ראו עיניך, פן יסורו מלבבך, עינינו וליבנו. אתם יודעים, בזמן, במעמד הר סיני, בשעה שאמר הקדוש ברוך הוא אנוכי השם אלוהיך, נתקעו
דברי תורה בליבם. אילן, שמעת מה קורה עם התורה שלנו? נתקעו דברי תורה בליבם. מה זה אומר בליבם? זה נהפך להיות מציאות אצלם. כי הלב, כי ממנו תוצאות חיים. הלב זה החיים. שנתקע בליבם, זה נהיה חלק מהחיים שלהם. חלק מהמציאות של החיים שלהם. אתם יודעים, במעמד הר סיני פרחה נשמתם. שפרחה נשמתם, הביאו להם חיים, חיים מתחיית המתים, מטל של תחיית המתים. החיים שאנחנו חיים פה היום, אלה לא חיים. אלה חיים של תחיית המתים. אלה חיים של תורה, שאין לנו קשר אחר חוץ מזה. כלל ישראל חי מתורה, מאז מעמד הר סיני. משם אנחנו יונקים את חיינו, עד לפני 200 שנה בערך. לפני 200 שנה, עד לפני 200 שנה היה דבר ברור לכולם, גם למי שלא למד תורה, את המציאות הזאת. מאז ואילך כלל ישראל הולך ויורד ומתמוטט ונחרב. מאז אנחנו עזבנו את אותו קשר של חיים. כלל ישראל, לא מדבר על היחידים, כלל ישראל. אנחנו, מי שבני תורה היום, אנחנו השרידים שנשארנו מעם ישראל. ומאז אנחנו נושאים את הברית הזאת והיא חיינו. מדובר קשר של חיים. אנחנו נמצאים בדור מרוחק, מנותק, זר. בלתי אפשרי. זה דור שמתנגד למעמד הר סיני, הדור שלנו. זה הצד שכנגד הר סיני. מה נאמר? נשארנו קומץ קטן של אנשים מתוך עולם שלם שהוא לועג, מתנקר. אחרי האירוע במירון שולחים סרטונים, מראים גופות, כאילו אנחנו איזה חתולות ברחוב. לא מתביישים? מראים תמונות, מי צריך לראות את הדברים האלה? לא, זה לא בני אדם, זה, אתה יודע. מתוך עולם שלם שהוא לועג ומתנקר, אנחנו צריכים לשאת את העגלה על ליבנו, על גבינו, את הברית הזאת. אתם יודעים, פעם היית רואה אנשים עם צורה, היית אומר זה בין העולם הבא, היית רואה זה מעמד הר סיני, נכון מה שאני מדבר? לפני כמה שנים טובות פעם היינו רואים אנשי צורה, אנשים שכל חייהם היה מציאות של תורה, כל המציאות שלהם הייתה של תורה. היום גם את זה אין לנו. כתוב, אם לא בריתי יומם ולילה, חוקות שמיים וארץ לא שמתי. אין מציאות של עולם בלי ברית. אנחנו בני בריתו של בורא עולם. אנחנו צריכים לשאת אותה ברית בכל מקום, בכל מצב. אתם יודעים, ברית כוללת הבטחה. הבטחה שנמצאת, שמי שיזכור אותה, ומי שיחיה אותה, ומי שיהיה קשור לברית, מי שלא אסיח את דעתו מן אותה ברית, שיהיו עינינו וליבנו כל החיים. אתם יודעים, איך נעשה את זה? איך נזכור? אין לנו מצוות ביום יום לזכור את זה. איך נזכור? אתם יודעים, יש הלכה שאומרים, קוראים את עשרת הדיברות, אבל לא קוראים את זה, בגלל אפיקורסים. איזה מצווה יש לנו היום לזכור כל הזמן, לחיות כל הזמן עם הברית? איך? אין לנו. אומר הרב, אנחנו אומרים את זה כתוב שם, והיו הדברים האלה אשר אנוכי מצווך היום. אומר רש"י, יהיו בעיניך כאילו היום ניתנו. זה חלק שקבלת עול מלכות שמיים, של קריאה עצמה, לקבל עול מלכות שמיים. היום על לבביך, זה מצטרף אל הלב, מכל משמר ניצור לבך, כי ממנו תוצאות חיים. אתה מצרף את זה על לבך, אתה מצרף את זה על חייך. אלה החיים שלנו.
כתוב מסרת מגילה, תניא רבי שמעון בן עזר אומר, עזרא תיקן להם שיקרו את פרשת הקללות. הנה יש פרשת בחוקותי, שבת. למה? כדי שתכלה שנה וקללותיה. הגמרא שואלת, איך בעצרת, בחג שבועות, זה לא ראש שנה, ראש שנה לפירות האילן. למה צריך לקרוא את פרשת הקללות? הרמב"ן בפרשת בהר מסביר את זה באריכות. הוא כותב שכל הקללות ניתנו לנו כברית. אילן, כל הקללות, מה שעברנו שבוע שעבר, זה הקללה הכי גדולה שיכולה להיות. כל הקללות נתנו לנו כברית. אלה הדברים, דברי הברית, מלבד דברי הברית אשר ניתנו בחורם. וכן דברי הברית במואב. הקללות שכתובים בתורה יש להם מעמד מיוחד. הם דברי הברית, הם היסוד, הם היחס, הם הקשר שאנחנו בונים והקדוש ברוך הוא בונה איתנו. ומכיוון שבכללות האלה שהם דברי הברית יש בהתחלה ברכות, אז אם יש קשר יש ברכות, אם אין קשר אז יש את הצד השני. אבל זה ברית, זה הברית. לכן אנחנו נתקע לנו פעמיים בשנה לקרוא את פרשת הקללות. למה? כי פעמיים בשנה אנחנו מקבלים תורה. פעם אחת אנחנו מקבלים תורה בחג שבועות, ופעם השנייה אנחנו מקבלים תורה ביום הכיפורים. לכן לפני כן אנחנו צריכים לעבור בברית מחדש, שנקבל את התורה בברית, ואז תכלה שנה וקללותיה. מה שהיה היה, אני מחדש את הברית מהיום, תחל שנה וברכותיה. אנחנו מקבלים על עצמנו. תוספות כותב, צריך שזה יהיה שבועיים לפני העצרת. למה? למה לא שבוע? שבועיים. למה? בגלל שתורה לומדים הרבה, בלי ספק. כולם פה תלמידי חכמים, בישיבות תלמידי חכמים, בכוללים כולם לומדים תורה, כולם לומדים תורה. היום יש למדנים, אני מכיר אנשים יודעים שולחן ערוך בעל פה, סעיפים, סימנים, הכל, גמרות. אין ספק, אבל להתעורר על החובה המיוחדת, יש קריאה מיוחדת. התפיסה של עניין הברית שיש לנו, וזה דבר שקשור לעצם החיים, כל ברית קיימת לעולם. אתם יודעים, כל ברית קיימת לעולם. לעולם הקדוש ברוך הוא בברית איתנו, לעולם. לא משנה מה יקרה בעולם. אבל זה לכל מי שהוא קשור בברית, מי שמפר את הברית, מי ששכח משהו ממשנתו, מהברית שלו הכוונה, מהיסוד שלו, מהקשר שלו עם בורא עולם. מי ששכח את הקשר שלו, כאילו מתחייב בנפשו. והקשר של אותה הברית זה מאותו מעמד הר סיני שהיה, מאותו חיבור של חתן וכלה. אתם יודעים, צריכים הרבה אמונה, באמונה כל זאת וקיים עלינו, כי השם אלוקנו ואין זולתו, ואנחנו ישראל עמו. גם זה היום, ואנחנו ישראל עמו, צריך הרבה אמונה בשביל להגיע למקום ואנחנו ישראל עמו. לפעמים אתם יודעים, אנחנו הידרדרנו לאן? לרדידות, לנמיכות. אתם יודעים, היום צריך בטלסקופ לראות מה ההבדל בינינו לבין הגויים. בטלסקופ לראות. כלל ישראל רחוק מאוד, זה מייאש. אתם יודעים, זה שיעור של מייאש. מה הנחמה? הנחמה שלנו, עם ישראל, הדבר היחידי שיש לנו לאחז בכל הכוח, שאנחנו בני בריתו של בורא עולם. ברית נחרטה איתנו ולעולם לא תתבטל. איך אומר הנביא? כי הערים ימושו והגבעות ימותנה וחסדי מאיתך לא ימות. ברית שלומי לא תופר, אמר מרחמך השם. אם אנחנו בברית עם בורא עולם, לא משנה מה יקרה,
לא משנה מה יקרה, לא משנה מה נעבור, אנחנו עם בורא עולם, אנחנו בטוחים, אנחנו אחוזים בברית, מה שיהיה יהיה, הברית תתקיים לעד. אדם שהוא מפר את הברית הוא לא בטוח, הוא לא בטוח. אתם יודעים, יש ברית של נוח שהקדוש ברוך הוא אמר אני יותר לא מביא מבול לעולם, אבל זה לבני נוח, זה לכל העולם, שהוא לא מביא יותר מבול. אבל אנחנו, יש לנו את הברית שהקדוש ברוך הוא קראת עם אברהם, עם יצחק, עם יעקב, עם האימהות, במעמד הר סיני, בחורב, כמה בריתות נחרטו. זה מה שאנחנו צריכים, זה היסוד, זה מידת היסוד, לארגן לעצמנו קשר עם בורא עולם. אתם יודעים, יש כאלה לוקחים את מידת היסוד, שמירת הברית, הלשון, המאור, עניינים האלה, שמירת העיניים, וגם חלק מהברית. אבל הברית מתחילה מהיחס, מהקשר. אנחנו צריכים לבנות לעצמנו קשר עכשיו עם בורא עולם. קשר עם בורא עולם. ואז אנחנו יכולים להישען על כל העולם שנחרב לנו מול העיניים. הרי כל העולם היום נחרב. כל העולם נחרב. כל המושגים, כל האנשים, כל התרבויות, הכל נחרב. אתמול שמעתי שתי פרשנים, תמיד זה במקרה, תמיד זה לא במקרה, שתי פרשנים מדברים אחד עם השני. איזה מילים, איזה מילים, איזה נמיכות. אנשים מבוגרים, אנשים, אמרתי לעצמי, אם הם מדברים מילים כאלה באמת נחרב העולם. למה? אין קשר. אין להם קשר עם המציאות הגדולה. אין להם קשר עם בורא עולם. אין להם קשר עם מציאות עליונה. אין להם קשר עם מי שבא אליהם ואומר להם, דואג להם, רץ אחריהם לגלות להם דברי תורה. אין להם קשר עם איזה השגחה, עם רוח הקודש שבא ומדברת איתם ומגלה להם טעמי תורה, סודות תורה. אין להם קשר עם מי שמחזר אחריהם, בואו, אני אגלה לכם עוד. אין להם בכלל קשר לשם. הם לא בברית. אדם שהוא לא בברית, תראה את הלשון שלו, איך הוא מדבר. תראה את הברית שלו, איך הוא שומר. זה מה שאנחנו צריכים. זהו, זה השבוע. מה אנחנו עכשיו? גבורה די יסוד. זהו, לא נשאר. כמה ימים? עד שבת. אחרי זה שבת מתחיל סיפור אחר של מלכות. נדבר לשבוע הבא בלי נדר, לפני חג השבועות, שיבוא לנו לטובה או לברכה. אבל בינתיים, עכשיו, מה יש עכשיו? מה יש עכשיו? כל המידות, להשיג מידות, עברנו. לא עברנו את זה בצורה טובה. לא עבדנו על הכבוד כמו צריך. גדל בלג מעומר, קיבלנו מה שקיבלנו. לא חיבזו זה את זה. לא עבדנו על הרצון. לא מספיק עבדנו על הרצון. אבל בוא נעבוד על זה. אם נעבוד על זה, וואלה, אולי תראה, הנה פעין השבת, נקרא את הכללות. ניכנס לברית. ניכנס לברית. אתם יודעים כמה אנשים רוצים לזכות להיכנס לברית הזאת? כמה אנשים רוצים, כמה רצון יש לאנשים. אבל מה? הם לא עובדים על הקשר. רצון יש, מודה מודה, אבל הם לא עובדים על הקשר. בוא נעבוד על הקשר. תדע לך, אתה נשוי לבורא עולם. הקשר שלך עם התורה זה כמו קשר של בעל ואישה, שכנסת ישראל עם בורא עולם. אתה צריך לרדוף אחרי התורה,
אבל התורה תרדוף אחריך. התורה תרדוף אחריך. כי כל הקדושי עליון שנספו, מבטיח לכם, בטוח, הם רדפו אחרי התורה. בטוח שהם רדפו אחרי התורה. אם הם לא היו רודפים אחרי התורה, הם לא היו מגיעים בכלל לשם. גם זה דברי תורה. בקרובי הקדש, גם זה דברי תורה. אנחנו, מה חיינו, מה אנחנו? זה מדבר בחור וזה מדבר בחור. מה אתה מדבר בכלל? תקלוט את המעמד, תקלוט איפה לקחו אותנו, איפה ברור העולם שם אותנו. תתבונן טיפה איפה ברור העולם שם אותנו עכשיו. תסתכל. איך אמרתי לילדים שלי? עכשיו אפשר לשמוע מוזיקה, אבל אין חשק לשמוע מוזיקה. עכשיו אפשר להתחתן, אבל אין חשק להתחתן. אם ניכנס למערכת של יחס, אם ניכנס טוב, יהיה לנו תחל שנה וברכותיה. בטוח, 100%. אין מציאות שזה לא יהיה. אין מציאות. אני זוכר שנים שקיבלנו תורה כמו צריך עם ישראל, היה לנו שנה טובה. אני זוכר שנים שלא קיבלנו את התורה כמו צריך, היה לנו שנה או. סיפרתי פה כמה פעמים על צוק איתן שהיה, שחטפו לנו נערים. זה היה יומיים שלוש אחרי חג שבועות. כמה זמן הייתה המלחמה? 49 יום. ביום ה-50 זה היה ראש חודש אלול, קדוש ברוך הוא אומר, יאללה, פסק זמן, הפסקת אש, יאללה, תחזרו בתשובה. אבל 49 יום היו לנו הכי קשים. למה? בגלל 49 יום לפני כן, שלא התכוננו לתורה כמו שצריך. לא רדפנו אחרי התורה, אז התורה גם לא רדפה אחרינו. כשהתורה רודפת אחרינו, אנחנו מושגחים. אנחנו נמצאים בהשגחה. לכן בואו, בעזרת השם, נשארו לנו בימי השבעה האלה, שנגמור אותם בעד יום שבת, בעזרת השם, שבימים האלה, ביסוד הזה, זה היסוד, זה הקשר, שניתן את זה לנספים, ניתן את זה לקדושים, שאנחנו בעזרת השם נתקשר בחזרה לבורא עולם בקשר של קיימא, ואז נזכה בעזרת השם לקבל את התורה הקדושה.